חזרנו, שוטרי יחידת להב 433 חשפו מעבדה לזיוף כסף. המשטרה חושדת כי מיליוני שקלים הוחדרו למשק. כתבנו לירן לוי, באיזה היקף מדובר? מדובר בכיף לא פשוט, לא קטן בכלל, שכחצי מיליון שקלים שהוחדרו, ולא סתם הוחדרו, אלא בשטרות החדשות שאנחנו חדשים שאנחנו מכירים של ה-100 ו-200 שקלים שיצאו לאחרונה, ובאמת הוציאו אותם לא בשביל היופי, אלא בשביל להבטח עוד ועוד את השטרות שכל פעם ארגוני פשיעה מצליחים לסדר אותם, סליחה, לזייף אותם. אז הנה, גם את זה עכשיו, גם את השטרות החדשים הצליחו כן, לזייף. כן, אבל דיברו על השטרות האלה כעל שטרות בטוחים, שיש להם כל מיני מנגנוני הבטחה, הם הרי רק יצאו לו מזמן. נכון מאוד, רק יצאו לו מזמן, והנה כבר אנחנו רואים איך השטרות האלה מזויפים, מה שאומר דנה שאין ביטחון מלא ואין אף פעם 100%, כנראה שכל דבר אפשר לזייף משטרות דרך מטבעות, ואנחנו מקבלים אגב מדוברות המשטרה אחת לכמה זמן על זיוף של מטבעות, גם לא רק של שטרות, וכאמור מצליחים להחדיר כחצי מיליון שקלים. מדובר על רשת, רשת של ממש, של מונה של 13 עבריינים מאזור אשדוד. אתמול הם נעצרו על ידי יחידת להב 433, על ידי היחידה הארצית למאבק בפשיעה הכלכלית. היום הם הובאו לבית המשפט, בית משפט השלום בראשון לציון, שם הוא ערך מעצר של 10 מהם. במשטרה אומרים שהם פעלו לייצור והפצה של השטרות, וגורם במשטרה אומר שזה לא סתם זיוף, אלא זיוף ברמה גבוהה, גבוהה מאוד. כן, אנחנו רואים את התופעות האלה כמעט מדי שבוע, ומדובר בנזק של ממש למשק. כן, תשימי לב שמדובר בארגוני פשיעה שממציאים את עצמם כל פעם מחדש. כשלא הולך במשהו אחד, עולים עליהם, אז הם מחפשים זיוף אחר או איזשהו עוקץ אחר כדי לעשות הון, ועובדה עובד לא רע, חצי מיליון שקל, מאוד יכול להיות שזה סכומים... חצי מיליון שקל זה רק מה שהמשטרה תפסה. יכול להיות שזה סכומים הרבה יותר גדולים שרצים עכשיו בשוק החופשי, אולי אפילו בארנק שלי או שלך, מזויפים, ואין לנו מושג, השטרות חדשים וסימונים, ואת יודעת מה, כל חרטה, אני כבר מתחיל להאמין שקל לעבוד עלינו. כן, נועם, קל לעבוד עלינו. מה שהכי מביך בסיפור הזה, שהמפגש של האזרח התקין, מה שנקרא, עם קופאית, כשיש לו שטר מזויף, בתמימות כמובן, הוא הרבה יותר מביך מהמפגש של המשטרה עם ארגוני פשיעה. כי בסוף זה עניין של אכיפה והנישה. ופה הסיפור הגדול, כי אם אזרח מגיע מחר כן. בטעות עם 100 שקלים מזויפים לקופה, הוא עובר מסכת השפלות ומעצר ורישום פלילי, ולך תסביר מאיפה הבאת את הכסף. איך תוכיח שזה לא אתה? לעומת זאת, אלה שלירן דיווח שנעצרו, יחזרו מחר לזייף מחדש. כן.